וראש השנה, ראש כוון, מי שרק יכול היה להשתחרר מעבודה ולבוא לתפילה ולשמוע תקיעת השופר, עשה את זה כל המאמצים. והנה הגיע הזמן תקיעת השופר, ורב אברום גרודזינסקי למד להקריא, לתוקע את התקיעות. והיה זצ"ל שתקע כל חודש אלול בלי אף שגיאה, הכניס את השופר לפה ולא יצא שום קול. אותו השופר, אותו המקום, אותו התוקע, ניסה פעם, פעמיים, שלוש, לא הלך. הוא הרים את השופר, אבל אף אחד לא העיז לגשת לרמן לראש הישיבה לקחת את השופר. ואני, שהייתי עד בן 16, ניגשתי ואמרתי, תתי גימל שייפר. הוא נתן לי השופר, ואני תקעתי את 30 קולות. כל הקהל פרץ בבכי, ולא ברדי. חודש ושבעה ימים אחרי זה, רובם היו כבר בעולם האמת, יחד עם אבי זצ"ל, מהמשפחה, חוץ מאחותי ואח שלי הקטן.